שלום תמרי שלום ושלום גיא זוהר. אני נמצא במכון הוולקני בבית דגן בכתבה על עובד המכון שאולי מדובר כאן לפנינו בעובד המדינה הוותיק ביותר, יואב בקל מראשון לציון, שממש בימים אלו יוצא לגמלאות ממקום עבודתו היחיד שהוא הכיר בכל חייו, כאן במכון הוולקני. טוב, אני לא באמת כתב חדשות, אני אפילו לא רואה חדשות, שלא לדבר על חדשות 10, אני אפילו לא יודע לספור עד 10. מי אני, מה אני? אני רותם כהן, שגדל באהבה מרובה עם משפחת בקל כאן בראשון לציון. יואב, חבר יקר, זה שנים להוריי, הינו חלק מתוק ובלתי נפרד מזיכרונות ילדותי. אז איפה בעצם התחיל סיפור האהבה של יואב בקל עם המכון הוולקני? בוא נברר. בעצם הכל התחיל מההתחלה. ב-12 בחודש מרץ 1947, בעיר בגדד, שם נולד תינוק בריא ומלא ברק בשם חדורי בקל. חדורי בקל עלה בגיל 4 ב-1951 לארץ ישראל עם משפחתו, וכאן בארץ קיבל עליו את שמו כפי שאנחנו מכירים אותו היום, יואב. בשנת 1961 סיים יואב את כיתה ח' בבית הספר בארי ראשון לציון. וכנהוג באותם ימים נאלץ למצוא עבודה ולהתחיל לעבוד כאמור במקום עבודתו הראשון והיחיד, כאן, במכון הוולקני. כאשר שמו של המכון, אגב, היה התחנה לחקר החקלאות, ומנהלת התחנה שכנה בין כותלי הפקולטה לחקלאות ברחובות. ציין אברהם בקשי, מי שהיה מנהל כוח האדם במכון הוולקני. עוד אמר בקשי, כי יואב החל את עבודתו כעובד דפוס במחלקה לפרסומים מדעיים עם פינס, רוסו, ויביאן וביברמן. כולם קראו לו בקל, חוץ ממני שאני קראתי לו בקל, במלעיל. ביודעי בניגוד לחברים האחרים את משמעות המילה. חנווני, מקצוע שהיה נחלת רבים בקרב יהודי בבל. ואת הגיעתה הנכונה. שלוש שנים אחר כך, בשנת 64, קיבל יואב כתב מינוי לגבי קביעותו במכון. התאריך היה ה-1 באפריל, וזו לא הייתה התלוצצות. הם נופים ושרים לרגלי... אוקיי. שנה אחר כך התגייס יואב לצה"ל. לא רחק הזמן בו יואב יחזור חזרה לעבודה במכון מאחר ונאלץ להשתחרר מן הצבא בשל בעיות בריאותיות. השנה היא 1968. יואב כאמור עובד בבית הדפוס במכון, ובזמן הזה הוא מכיר את מי שהייתה לו אהבת חייו, את זהבה לבית משפחת מוסד. התאריך היה אגב גם הוא, ה-1 באפריל. בהחלט משעשע. שנה וחצי לאחר המפגש הרומנטי התחתנו זהבה ויואב ב5 באוקטובר 1969. מזל טוב. ה-14 ביולי 1970 מונה יואב להיות אחראי ליחידת ההדפסה. מזל טוב. 3.5 חודשים לאחר מכן, ב-27 באוקטובר, הפך יואב לאבא והקים בית בישראל. מזל טוב! עד שנת 77 יואב עבד במסירות ביחידת ההדפסה. 16 שנים הם זמן לא מבוטל שבהחלט הותיר חותם בספר חייו של יואב יקירנו. מקרה אחד מעניין שבהחלט הותיר חותם ביואב היה באחת השנים כשעבד יואב בדפוס. ליואב הייתה התערבות עם אחד החברים ביחידה. ההתערבות הייתה שהמפסיד יקבל סיכת שטחן באוזן. לצערו הרב של יואב הוא הפסיד. והחבר שהתערב איתו שידך ליואב את האוזן. עד היום אפשר להרגיש את שני החורים הקטנים בתוך האוזן של יואב. כאמור, חותם לא מבוטל. אברהם בקשי ממשיך ומספר. במשך שנות עבודתו בבית הדפוס כמהה נפשו לעבוד כנהג. הוא פנה חדשות לבקרים לכל מי שהיה יכול להשפיע על מנת לעבוד במקצוע הזה. בסופו של יום, משאלתו זו התגשמה. מקורות יודעי דבר יכולים להגיד לנו בפירוש שליואב בקל יש המון חברים במכון הוולקני ובעיקר חברות. נכון זמירה? חדווה, שירן, גדעונה, סימונה, שמעונה, מירב, מיכל, איציק.
תגיד לי, כמה שנים אתה מכיר את יואב? למעלה מ-40 שנה. משהו כמו 32 שנים. אפשר להגיד, מאז שאני ילד קטן אני מכיר את יואב. הוא היה מסיע אותי לבית ספר כל בוקר. 42 שנים. מכיר את יואב כבר 40 שנה. בערך 20 שנה. 43 שנה. אני רק 37. כמה שנים את מכירה את יואב? קודם לכך, בשנת 1977, יואב הועבר להיות פקיד משרד בנעם. קיצור שאף אחד בעצם לא יודע מה פירושו. אולי בית ניהול אגסים מרכזי, בריכת ניקוי אלמוגים מיוחדים, באר ניפוי אבזים מדוקדק, או בקתת ניסור אזרחים מתוסכלים? אין לי מושג. מישהו יודע מה ראשי תיבות בנעם? בנעם זה בינוי, לא? מחלקת בינוי, כאילו. מה זה בנעם? זה המחלקות, אחת המחלקות פה. בני אדם משוגעים אולי, אבל... בינוי, נכסים, לוגיסטיקה. אנחנו כבר לא נקראים בנעם. זהו. שלנו, מלמות כנראה. מה מדבר? בינוי, אפסנאות ומשק. בתקופה שהיה פקיד בנעם, נהג יואב לשחק מחבואים יחד עם ישראלה המזכירה, כנגד מי שהיה הבוס שלו דאז, אפרים חייקיס. בתום החיפושים יואב היה מתעצבן ומתקנא בישראלה בטענה כי אותה אף פעם אפרים לא היה מחפש. רק אותו, כל הזמן. שובב. והוא בא אליי למחרת ואומר לי, תגידי לי, איפה התמונות שלי שפה? למה הוצאת התמונות שלי? אני אומרת לו, יואב, אני לא יודעת, מה אתה רוצה ממני? אבל זה בחדר שלך, את אחראית על החדר שלך. אמרתי לו, יואב, אני לא יודעת איפה, מה אתה רוצה ממני? מה, אני יוצאת לרגע וזה, מה אתה רוצה ממני? פה במכון. ולאט לאט הסענו ילדים ביחד, היה פה רפת, והיינו מסיעים את הילדים של הרפת. עבדנו במדור תחבורה ביחד, בתור נהגים, נסענו לטיולים ביחד, הכל היה ביחד. היינו, אפילו בחדרים היינו ביחד. הבנת? תמיד אהבנו להיות, העובדים היו נוסעים לטיול, אז היו אומרים מי רוצה להיות בחדר עם זה, אז תמיד היינו באותו חדר, אנחנו, כל טיול. אנחנו לא היינו בדייט. הוא כל הזמן היה פה, וכל הזמן אני הייתי פה, אז כל הזמן היינו ביחד. היינו 8 שנים ביחד, והייתה אווירה טובה, והיה כיף. הוא בן אדם מקסים. אין עליו, אין עליו. נראה את אבא בבית. כאילו, ידענו שיש אבא בבית, הוא היה דמות מאוד דומיננטית, אבל לא כך ראינו אותו. וקצת הוא יחסר לנו. יחסר לנו אולי קצת, אבל הרבה הוא יחסר. ואילו ב-1 בספטמבר 81 אכן אושרה בקשתו של יואב, והוא הפך מפקיד בנעם לנהג ההסעות של תלמידי המכון ופועלות הניקיון. במשך תקופה זאת היה צריך יואב לקום מדי בוקר בשעה 5. יואב, כעובד אחראי, עשה הכל כדי לקום בזמן. השתמש בשירותי ההשכמה של בזק דאז. 175, לא? זה השעון של פעם, טרר כזה חזק, כל הבית התעורר כל יום מהשעון הזה. שעון מעורר, אבא מתלבש, 5-6 בבוקר, קודם כל הוא מדליק את האור. קודם כל, השעון המעורר כמובן, כבר כולם שונאים בבית, אחר כך ישר, אתה מגיע לסלון, אור. למה להדליק אור? 6 בבוקר, למה פלורסנטים על הבוקר? 5 בבוקר, הטלפון היה מצלצל על השידה, ואנחנו היינו כל הבית היה מתעורר, והיינו מחכים שאבא כבר ירים את השפופרת. זה לא רק הטלפון, זה גם האורות בסלון נדלקים, כי הוא חייב לראות איך הוא מתלבש והכל, ואז כולנו מתעוררים ומנסים לחזור לישון בחזרה. זה שעון נוכחות משנת 1947, ופה בעצם התחיל יום עבודתו של יואב בקל. זוכרים את הנער הצעיר יואב אשר עזב את בית הספר כדי לצאת לעבוד אז בשנות ה-50? מעל 40 שנה מאוחר יותר, בשנת 93, השלים יואב בגרויות דרך המכון הוולקני. כשנה אחרי שהשלים 12 שנות לימוד, הפך יואב מאבא לסבא, והוא רק בן 47. הייתם מאמינים?
זה קשה, אז אמר אין דבר, בוא, אני אעזור לך בקייקים. בקייקים אתה צריך לשוט עם הספינה, ופעם הוא פעם אני, אמרתי לו שזה לא ילך, וכנראה באמצע הנהר נתקענו בסלע בגללי, בגלל שלא היה לי כוחות כבר, ולא יכולנו לצאת משם, היינו ממש לבד באמצע הנהר, וחיכינו הרבה זמן עד שתבוא קבוצה אחרת של צעירים והוציאו אותנו משם, דחפו אותנו מהסלע. יצאנו לשייט בקייקים. הסיפור האמיתי. כן. יואב, היו עוד 2 איתו. ויואב עם המשטים לא הסתדר עם המשטים כי לא הייתה לו עזרה מ2. אחד אמר קשה לי לנשום, השנייה אומרת היא מנסה, אבל היא לא הצליחה. ויואב התחיל להסתובב מסביב הקייקים, מסביב התחיל להסתובב, והגיע עד לעצים הגיע. לקצה של העצים הגיע, ויואב אמר מת אבוקום, תעזרו לי, מת אבוקום. חמסה, למה לדבר ככה? מה אתם רוצים? אני קשה לי לנשום, היא אומרת אני מנסה, אני לא יכולה. ויואב התעצבן, התחיל להזיע. את זוכרת קללות של יואב? עיראקית, נו. אבל הוא היה עצבני על התימנים, אני לא יודעת למה. למה הוא היה עצבני על התימנים? אני לא יודעת, הוא היה עצבני על האוכל של התימנים כל הזמן, בצק, תעזבי אותם, היה אומר לי לימור, תעזבי אותם, ואנחנו יש לנו אוכל, הם יש להם בצק. ומה, אז אוקיי, מה, הוא היה מקלל? לא מקלל. יואב לא מקלל, לא. היה אפשר להדליק אותו בשנייה, אני יכול להדליק אותו בשנייה אפילו עכשיו. לא קילל אף פעם. מילה, כלום. לא, הוא מתעצבן לפעמים כמו כל אחד. על מה יואב מתעצבן? על מה? לא יודע, שהוא באמת בן אדם בסדר גמור וישר ולעניין. הוא היה מקלל? הוא אומר, עזבי, מת אבוהם. وادفعنا على وجهك ورمات براس ابو امك تكت عينك بالتكتاكه على ابوك وابو امك ابو جابك وابو بزرك يا ابن بالك خرب زبل دنيا ואמרו אמן. בשנים הבאות הקריירה של יואב ממריאה לשחקים, ומרוץ של קידומים יוצא לדרך. ב-1 בפברואר 1999 קודם יואב להיות רכז רכב בכיר. 5 שנים לאחר מכן, ב-2004, קודם יואב להיות מנהל מדור תחבורה. 2 לאחר מכן, ב-1 במאי 2006, קודם יואב להיות מנהל ענף רכב ותחבורה. ואף באותה שנה קיבל תעודת הוקרה על המשרד המצטיין בניהול מחלקת הרכב. ומספר שבועות לפני צאתו של יואב לגמלאות קיבל דרגה אחת נוספת. יואב בקל, מנהל מחלקת תחבורה. אנחנו מצדיעים לך יואב. למה לדעתך יואב קיבל עובד מצטיין? לא ידעתי שהוא קיבל. כי הוא מצטיין. ספר לי איזושהי חוויה ממש מקוננת, חוויה ממש אתה זוכר למשך שנים עליו בתור נהג. באיזשהו שלב, בשנים האחרונות, קצת לפני האחרונות, בעשור האחרון, כבר הייתי עושה משמרת שחס וחלילה הוא לא ירדם לנו בדרך. אבל היה כיף תמיד, המקום שלי היה לשבת קדימה. לידו. למה? כי היה לי תפקיד, היו לי כמה תפקידים, אבל אחד התפקידים זה תמיד היה לשמור על יואב שהוא יישאר ערני אחרי אוכל, שלא יעצום את העיניים. וכל הטיולים תמיד אני על ידו, זה המקום הקבוע שלי. וכשאנחנו נוסעים בנסיעה, לפעמים יואב ככה נרדם בנסיעה אחרי ארוחת הצהריים, נרדם. זוכר אותו לטובה, מבצע את המשימות שביקשו ממנו, נוסע לכל מיני מקומות, גם איתי, גם עם אחרים, מבצע משימות בצורה שוטפת. יום אחד פגשנו את אחותו מחוץ לארץ, וזה אני זוכר, והיא קראה לו יויו, ואנחנו כאילו, יויו? אז אמרנו לו, אז הוא אומר, שלא תעשו לקרוא לי, זה רק אחותי קוראת לי יויו.
לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. ובנימה אישית, לפני שאנחנו מסיימים את שידורנו כאן על מסך זה, אני נמצא בפתחו של המשרד הישן של יואב מלפני המון שנים. אני רוצה לומר לך, יואב, שמבחינתי מכון וולקני זה לא רק קרות דשא, עצים יפים, הפרה זמירה, ושם דבר בענף החקלאות בארץ ובעולם. כל הווייתך שזורה ורקומה בכל פינה, משרד ושביל. בשבילי מכון וולקני זה יואב בקר, האיש שהיה שם כאילו מאז ומתמיד.